שלום, אנחנו בהלכה יומית שלנו ממשיכים בנושא כתיבת תפילין. כן, היינו כבר חצי סופרי סתם מדופלמים, אבל כמו שאמרנו, אנחנו בסך הכל רוצים להבין על מה מדובר. למה אנחנו צריכים כל כך להיעדר בתפילין? בעזרת השם, פעם מישהו רוצה להיות סופר סתם, ילמד בצורה מעמיקה. אנחנו בסימן למד ב', היום סעיף כף א', כף ב' וכף ג'. אומר לנו השולחן ערוך, כל פרשה אחר שיכתבנה, יקראנה היטב בכוונה ודקדוק פעמיים ושלוש, ויחזור ויקראנה קודם שיתננה בתוך ביתה, כדי שלא תתחלף פרשה בפרשה. צריך לקרוא כמה פעמים, פעמיים ושלוש, לקרוא את הפרשה כדי לראות שלא חסר ולא יתר ולא דבוק ולא שום בעיה כזאת. ועוד לפני שהוא מכניס את הפרשייה לתוך התא שלה בתפילין של ראש, שזו אחת אחרי השנייה בנפרד, יסתכל שוב בפרשיות, כדי שלא יתבלבל ויכניס במקום לא מתאים. עכשיו נכון, כפי שדיברנו בפעמים קודמות, פרשת שמע זה לא בעיה. קלף דק, קטן, פרשה קצרה, ברור שהוא לא ייתה. הוא יכול לטעות בין קדש לכל בכור והיה כביחה. הוא יכול לטעות אולי ביניהם לבין והיה משמוע עליו שהיא יותר קצרה. כן? בכל זאת, אדם צריך כל פעם לקפל, לגלגל פרשייה אחת ומיד להכניס אותה. כדי שלא יתבלבל בסדר. סעיף כף ב' אומר השולחן ערוך, טוב לנסות הקולמוס קודם שיתחיל לכתוב הפרשה, שלא יהיה עליו דיו יותר מדי ויפסיד. וכן ייזהר קודם שיכתוב כל שם, לקרוא את כל מה שכתב, כדי שלא יבואו לידי גניזה על ידו. שים לב לשני דברים. א', תהיה מקצועי. קח קולמוס שכותב כמו שצריך. תנסה על קלף דומה. תראה שהקולמוס כותב יפה, לא מושך, לא מגרד, לא משאיר סימנים, לא שופך יותר מדי דיו, כדי שלא תתפשט לך האות. זה א'. ב', לפני שכותבים שם השם, לחזור אחורה עד לשם השם הקודם, ולראות האם כתבתי הכל כמו שצריך, מדוע? כי אמרנו שאם החסרנו מילה, החסרנו אות, אפשר לגרד ולכתוב ולהמשיך קדימה. אבל אם כתבנו כבר שם השם, שם השם אסור למחוק. אם אסור למחוק שם השם, ועכשיו כתבת שם השם והתברר שלפני כן, בין שם השם הקודם לבין שם השם הזה, שכחת איזושהי מילה, איזושהי אות, אז מה נעשה עכשיו? גונזים את הכל. כי לגרד את שם השם אי אפשר. אז עדיף תמיד לבדוק את עצמנו כל פעם לפני שמתחילים לכתוב שם השם. גם אפשר בסוף כל שורה לראות אם באמת הגענו למקום המתאים על פי הצורה של הכתיבת סתם, ובזה לא להזדקק לגנוז שם השם. סעיף כף ג' אומר השולחן ערוך, אם מצא שחיסר אות אחת אין לו תקנה, שאם כן היו כתובים שלא כסדרן, ופסולים משום דכתיב והיו, מה זה והיו? בהווייתן יהיו. אם יתר אות אחת, יש לו תקנה על ידי שיגרור אותה, אם היא בסוף תיבה או בתחילתה. אבל אם היא באמצע תיבה, לא. משום שיגרור, יהיה נראה כשתי תיבות, ואז זה פסול. בכל מקרה, מה שאמרנו, אם יש מישהו שרוצה לעשות את זה, צריך לגרור את כל האותיות עד המקום שפסול, ואז להמשיך לכתוב. והאמת היא, ששום סופר לא יעשה את הדבר הזה, כיוון שגם אם זה שורה אחת או שורה וחצי, כל הקלף נראה לא טוב. ועד שהוא יגרור את הכל, יחליק וירצה לכתוב מחדש, יכול להיות שהוא כבר יכול לכתוב פרשייה שלמה כתיקונה מחדש. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להניח תפילין על ידי סופר נאמן שכתב את הכל בחשרות ובנאמנות. כל טוב.